אנחנו נעשה סרטון קצר על סטפ 7, נתחיל עם איך אנחנו עושים upload לתוכנה אלינו. כרגע פתחתי פרויקט, אפשר לפתוח פרויקט ריק, נכנסים ל-Options, Set PG PC Interface. על ידי Set PG PC Interface אנחנו בוחרים עם איזה תקשורת אנחנו מתקשרים לבקר. במקרה שלי כרגע אנחנו ב-PC אדפטר, זה ממיר, זה סריאלי, אפשר גם להתחבר עם TCP/IP, אם לבקר יש כתובת. אם אנחנו מעבירים את זה ל-TCP/IP, זה אומר שאנחנו משנים את התקשורת ל-TCP/IP. כרגע אני לא מחובר לבקר, אבל לא נוכל לעשות upload, אבל נראה את השלבים. אוקיי, בחרתי תקשורת TCP/IP, אני הולך ל-PLC, Upload Station to PG. אוקיי, אני בוחר את הרק ואת הסלוט. הסלוט זה אומר באיזה סלוט יושב הבקר. בדרך כלל זה 2, אבל אנחנו גם לא חייבים. ברגע שאנחנו נעשה view, אנחנו נראה בקרים ברשת. כרגע אני לא מחובר לשום בקר, אז אני לא אראה כלום. אבל אנחנו גם נוכל לראות איזה סלוט הוא יושב ולהגדיר את זה. ברגע שאחרי שעשינו view אנחנו אמורים לראות כאן בקר. כרגע, כמו שאמרתי, אין לי בקר, אז אני לא אוכל לראות. במידה ולבקר יש רימוט IO, זה משהו מאוד מאוד חשוב. יופיעו כאן ב-Accessible Note, יופיע כאן ה-CPU, יופיע מתחתיו הרימוט IO, כמה שיש, אם יש 1, 2, יופיע גם הכתובות שלהם. במידה אנחנו עושים upload מבקר וצריכים לשנות דברים, אז לא לעשות טעות ולעשות upload גם לרימוט IO. מאוד מאוד חשוב, כי אחר כך זה עושה בעיות. אוקיי, אז ככה אנחנו מעלים תוכנה לבקר.